אני חבר של פרויקה בערך סדר גודל של בין 50 ל-60 שנה. ומה שאני מבקש ממני זה דבר לא קל, בקליפ אחד לסגור את כל ה-60 שנה האלה. אני אנסה, אני מקווה שאצליח. בשביל זה אני חושב שמספיק שאני אספר סיפור אחד קטן שממחיש מי זה פרויקה, למה אני כל כך אוהב אותו, ולמה אני גם מקנה בו. כי לפרויקה יש תכונה אחת שמאוד מאוד חסרה לי, וזה שהוא יודע להתרגז בזמן. הוא לא מתרגז רגע מאוחר מדי, כמו שלי קורה, ואז לא מבינים שהתרגזתי. אז כדי להבין מי זה פרויקה, אני חושב שאין סיפור שמתאים יותר כדי להדגים את התכונה הזאת שכרגע דיברתי עליה. הסיפור הבא שאני מיד אספר אותו, שהוא מהתקופה שהיינו ביחד בנחל, והיינו בשירות ללא תשלום בקיבוץ גשר, במדים צבאיים. זה מין שילוב של שירות צבאי במדים עם עבודה חקלאית. פרויקה ואני ישנו באותו חדר, ואני מסרתי כאן תמונה שמראה את זה. והתמונה הזאת מראה איך נראה פרויקה באותה תקופה. פרויקה נראה באותה תקופה כמו ילד בן 10 שהלבישו עליו מדים. אני בטוח שהוא לא התגלח. הגובה שלו היה קצת יותר משולחן. והוא דיבר בקול די דקיק. ולכאורה היה עלה שכל אחד יכול לנשוף עליו והוא יעוף. אבל מתחת לחזות החיצונית הזאת, המאוד מאוד לא מאיימת, הסתתר מאפיונר מסוכן, שאוי למי שיסתבך איתו. ויש סיפור אחד קטן שממחיש את זה יותר מכל. לקחו אותנו, את כל המחלקה שלנו, למין סדרה, זאת אומרת, כמה ימים של אימונים צבאיים מרוכזים, בגליל על יד עמיעד. ובסדרה הזאת ישננו כמובן בשטח, ואכלנו במסטינגים. וכל בוקר, אחרי שהיינו קמים עם עצמות מאובנות מהשינה, היינו עומדים בתור לאוכל עם המסטינגים. ופרויקה, כאדם חיובי ומחונך, עמד בסבלנות בתור, ותורו להגיע אל סירי האוכל הלך והתקרב, סירי הדייסה, ככל שאני זוכר, הלך והתקרב. ופתאום התקרב אליו הבריון המאצ'ו המחלקתי, שכונה בשם בצ'ה, איש שאף אחד לא היה להסתבך איתו, חזק הרבה, גבוה הרבה מעל הממוצע של אדם רגיל, ובוודאי גבוה הרבה יותר מהעלה הדקיק שכונה בשם פרויקה. ואז הוא ניגש אליו, דוחף את פרויקה בגסות, ואומר, עזוב, אני לפניך, הייתי כאן קודם בזה. בצ'ה לא ידע מי זה פרויקה, פשוט. הוא לא ידע מי זה פרויקה. פרויקה לא חשב כמו שאני הייתי עושה. לא התווכח כמו שכל אחד אחר יעשה. פרויקה פשוט הסתובב אליו לתוך עשירית השנייה. חבט לו בכל הכוח עם המסטינג שהיה בו כבר תי על הראש. ורגע אחרי זה פשוט אי אפשר לראות את שניהם, הם התגלגלו כמו פיל ונמר על גבו, על גבי הרצפה. התגלגלו, העלו אבק, ואחרי שנייה פשוט פרויקה קם, חזר למקום שלו, בצ'ה נעלם, אני לא זוכר לאן, ובעצם הרגע הקטן הזה ממצא את מי הוא פרויקה. ואני לא מצליח למצוא סיפור שמדגים למה אני מקנה בפרויקה יותר מאשר הסיפור הזה.